אז אלן, קוראים לי אביב, אני באמת, כשנאמר דוקטורנט בבר אילן, ואני הולך לדבר איתכם היום על עבודה שהגשנו ובדיוק התקבלה לכנס ACL, כנס גדול בתחום ה-NLP, שהיא כחלק מהדוקטורט שלי וגם נעשתה בשיתוף פעולה עם גוגל. העבודה נקראת Attribute First and Generate, היא הולכת להתעסק עם בעצם Attributed Generation. הכל בסדר? כן. אקוסטיקה בחדר. נהדרת. אז העבודה מתעסקת עם תחום שנקרא... העבודה מתעסקת עם תחום שנקרא Attributed Generation, שאנחנו נגיע לזה עוד רגע, אבל רגע לפני בואו נעשה צעד אחד אחורה, מעולה, ונדבר על בעיה שכאמור, Language Models, זה התחום היום. בעיה שהיא מאוד גדולה בתחום המודלי שפה, וזה בעצם הלוצינציות. כולנו ראינו את זה, כולנו חווינו את זה, אפילו פה דיברו על זה כמה פעמים, ככה כמה דוגמאות. What weights more, 2 pounds of feathers or a pound of bricks? המודל הולך למה שהוא רגיל לראות במשקולות שלו, שזה בעצם השוואה של 2 versus 2, והוא אומר שהם שוקלים אותו דבר, שניהם שוקלים 1 pound. לא רק GPT, גם המודלים של גוגל, פלם למשל, שנשאל מי ניצח בבחירות 24 של ארצות הברית, הוא כבר יודע לחזות העתיד, אפילו שזה לא בהכרח נכון, וכהנה וכהנה, יש המון דוגמאות. נשאלת השאלה, אוקיי, טוב, אז מה? אז קצת הלוצינציות, נתקן את זה בדיעבד, מה הבעיה? שאלה כאילו על פניו מאוד טריוויאלית, של ברור מה הבעיה, אבל עדיין worth asking. קודם כל, זה מגביל את השילוב בתעשייה. ברגע שזה לא 100%, קשה להתחייב ל-100% אמינות. גם כשאנחנו מערבים כבר בני אדם שבודקים את הנכונות, הרבה פעמים ההלוצינציות אלה פרטים מאוד מאוד קטנים, שלך תמצא עכשיו מה בדיוק היה הבעייתיות. וגם אם אני כבר כן עושה את החיפוש וכן משקיע את הזמן, זה דורש הרבה פעמים ידע עולם רחב, זה דורש לקרוא טקסטים ארוכים כדי לאמת את הנכונות של התשובה. למשל פה, when did France gift Lithuania Vilnius TV Tower, זה אף פעם לא קרה. אוקיי? צרפת אף פעם לא הגיש, אלא gifted it to Lithuania, ולהגיד כל דבר חוץ מזה לא באמת קרה, הוא לא אמיתי, אבל זה דורש קריאה וידע עולם מאוד רחב. אוקיי? אז נשאלת השאלה, איך מתמודדים עם הבעיה הזאת? אז השיטה הטריוויאלית, המקובלת היום, היא בעצם לנסות לאפיין מה גורם לבעיות האלה, מה גורם להלוצינציות, ואיך לתקן את זה או מראש או תוך כדי הג'נרות, לנסות לדחוף את המודל, לייצר תשובות יותר אמינות, עם פחות הלוצינציות, פחות מידע מפוברה. ושיטה שתופסת, או דרך שתופסת יותר ויותר תאוצה, היא דווקא לחזק את האמינות של המודלים בדיעבד. כלומר, לא רק לייצר טקסט, לא רק לשאול מודל לעשות משהו ולקחת את הטקסט כמו שהוא, אלא גם להוסיף ציטוטים. כלומר, לייצר גם ציטוטים, כדי שאני אחר כך בתור משתמש, בן אדם, end user, יוכל בעצם לאמת את הנכונות, ואם, או לדעת איך לתקן, אוקיי? ממש למקד אותי. וזה היה הנושא, כאמור, זה היה הקדמה מאוד ארוכה לנושא של השיחה הזאת ושל העבודה שלי, Post-Generation Faithfulness Enhancement. אוקיי? אז קודם, בואו נתחיל לדבר בכלל על התחום הזה. התחום נקרא Attributed Text Generation, שכאמור המטרה היא לא רק לייצר טקסט, לא רק לפתור את המשימה המתבקשת, אלא גם להוסיף ציטוטים שמאמתים את נכונות התשובה. ככה שאם ה... רגע... זה צריך להיות קרוב יותר? לא משנה. ככה שאם התשובה בעצם מחזקת, הציטוט בעצם מחזק את הטקסט שנוצר, זה מגביר את האמינות של הטקסט, האמינות של המודל, ואם זה סותר אותו, זה גם בסדר. זה מראה לי בתור בן אדם איפה ומה בדיוק צריך לתקן. יתרון נוסף, שהוא לאו דווקא קשור לאמינות, אבל זה כן יתרון שציטוטים נותנים, זה מקור נוסף להרחיב על ידע. אם נגיד המודל ג'נרט לי תשובה, ואני רוצה איזשהו פרט מידע להרחיב עליו עוד קצת, אז בעצם הציטוטים האלה מאפשרים לי לעשות בדיוק את זה. הבעיה היא ש... רוב המודלים היום, ממש בחודשים האחרונים התחילו כמה מודלים לעקוף את הבעיה הזאת, אבל רוב המודלים היום, כולל הרבה מודלים של גוגל ודיפ מיינד, הציטוטים שהם יוצרים הם לא מאוד יעילים בסופו של דבר
הפקט-צ'קינג הזה של הפוסט-ג'נריישן. אז כמה בעיות? בעיה אחת זה שהם הרבה פעמים מצטטים פשוט טקסטים שלמים, ואז כאמור בהצלחה למצוא איפה בדיוק בתוך הטקסט התשובה הנכונה הופיעה. אני בתור בן אדם צריך להתחיל עדיין לקרוא טקסטים ארוכים כדי לאמת את נכונות התשובה. בעיה אחרת, שגם יש בה הרבה מהמודלים האלה, זה שגם אם הם כבר ממקדים אותי לאיזה אזורים בטקסט רלוונטיים, הם נותנים את כל הציטוטים כגוש אחד בבת אחת, כציטוט לכל הטקסט שנוצר כיחידה אחת. כלומר, אני עדיין בתור משתמש צריך להתחיל עכשיו לחבר בין כל פיסת מידע כזאת לפיסת מידע בטקסט שנוצר, ולהתחיל להבין מה הגיע ממה. כן, זה עדיין הרבה עבודה לי בתור משתמש. וזה בעצם מה שאנחנו באים לתקוף או להתמודד איתו בעבודה שלנו. Attribute first, then generate. לא רק לייצר טקסט עם ציטוטים, אלא לייצר טקסט עם ציטוטים שהם גרנולריים, שהם כמה שיותר קצרים וממוקדים גם באינפוט. כלומר, גם הציטוט עצמו צריך להיות כמה שיותר ממוקד ומדויק, וגם באוטפוט. כלומר, שיחידת המידע הכי קטנה שאפשר, תקבל את הציטוט המתאים לה, ולא פשוט ציטוט אחד לכל הטקסט שנוצר. אז האם הבעיה ברורה? מעולה. מה הסטינג? אז הסטינג שאנחנו נמצאים בו זה grounded generation. נראה לי זרקו את זה פה כמה פעמים. grounded generation בעיקרון זה ייצור טקסט, בהינתן איזה שהם אוסף טקסטים נתונים. אז תחשבו על זה, או שאתם הבאתם למודל אוסף טקסטים, ואתם שואלים על הטקסטים האלה שאלות, תסכם לי אותם, תענה לי על איזושהי שאלה, או שעשיתם רג, אוקיי? הבאתם אוסף טקסטים, ואז אתם מפעילים עליהם את המשימה שאתם רוצים. מה הרעיון? הרעיון הוא בעצם לחזור סוג של השורשים של מה זה grounded generation, אוקיי? ולנסות להבין מאיזה תתי משימות זה בנוי, ולהתמקד בהם. אוקיי? אז בעצם grounded generation, אוקיי? למשל, תמצות או question answering, בעצם כולל שני חלקים מרכזיים בתוכו. חלק אחד, תמצא לי, המודל בעצם צריך למצוא את התוכן הרלוונטי באינפוט, בטקסטים שאני נותן למודל, והחלק הבא זה לקחת את החלקים הרלוונטיים האלה ולאחד אותם לכדי תשובה אחת. וזה מה שאנחנו בעצם, מאוד פשוט, אבל זה מה שאנחנו עושים פה. אז איך זה נראה? שלב ראשון, specific content selection, אני בוחר את התוכן הרלוונטי למשימה. summarization, הפיסות מידע החשובות. question answering, פיסות המידע שעונות על השאלה. שלב הבא, okay? אני מאמן מודל או דרך פיושות, או דרך fine-tuning, עשינו את שניהם, לאחד אותם לכדי משהו קוהרנטי אחד. ואז בעצם בתהליך הזה, מה שאני מקבל כאיזה by-product, זה בעצם שהסימונים האלה, התוכן הזה שנבחר בשלב הראשון, הוא בדיוק הציטוטים הממוקדים שלי. כלומר, אני לא צריך עכשיו להתחיל לעבוד עוד ולהתחיל למצוא מאיפה כל דבר נוצר. מתוקף הפייפליין הזה, קיבלתי כבר את הציטוטים הממוקדים באינפוט, אך עדיין חסר לי פה משהו באוטפוט. כי עדיין ברמת האוטפוט, אני מקבל שכל הציטוטים האלה הם support the entire output כמכלול אחד. Okay, אז אני רוצה גם איכשהו להתמודד עם להוסיף איזושהי להקל על המשתמש באוטפוט. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מוסיפים עוד שלב ביניים. אז בואו נעבור על זה עכשיו שלב שלב. שלב ראשון, כמו מקודם, תבחר את התוכן הרלוונטי. Okay, או דרך כמה דוגמאות, פיושות, או דרך פיינטיונינג. שלב הביניים בעצם אומר, במקום אשר לקפוץ לייצר את הטקסט מהתוכן הרלוונטי הזה, בוא תעשה איזשהו פלן. כי אנחנו מאמנים מודל לייצר פלן, לעשות קליסטור של פיסות מידע כאלה, שהגיוני שיופיעו בסוף במשפט אחד, שהן מתחברות יחסית באופן הגיוני אחד עם השנייה, ובנוסף לזה אנחנו גם מאמנים את המודל לעשות את זה באיזשהו סדר שהגיוני שיופיע בסוף. כלומר, אנחנו יוצרים את הפלן הזה, ורק אז, במקום להשתמש בכל הפיסות מידע האלה כגוש אחד לייצר את האוטפוט, אנחנו בעצם הופכים כל קלאסטר כזה למשפט אחד. Okay, ובאופן איטרטיבי בונים משפט משפט, כשבכל צד אנחנו גם מוסיפים את המשפטים שנוצרו עד כה, כדי שבעצם המודל גם, אנחנו מאמנים את המודל לחבר את זה באופן קוהרנטי. Okay. ואז בפועל מה שאנחנו מקבלים כפועל יוצא, עם אפס מאמץ, אחרי שהפייפליין הסתיים, גם גרנולריות באינפוט, שזה בדיוק הסימונים הממוקדים האלה, וגם גרנולריות, סוג של גרנולריות באוטפוט. כלומר, במקום שכל הטקסט יש לו אוסף ציטוטים בסוף, כל משפט יש לו את הציטוטים המתאימים שלו. שהציטוטים זה בעצם
מי שהגיע מהקלאסטר. האם הסכמה ברורה? מעולה. נגיע לקצת מספרים, תמיד מקובל בהרצאות של האקדמיה לזרוק מספרים כדי שזה יאמין. אז רק הסטינג שבו אנחנו נמצאים, עשינו פיושות, עשינו פיינטיונינג, הפיושות על ג'מיני. בדקנו שני סטינגס של grounded generation, שזה מולטי דוקומנט סמריזיישן, פה הקונטנט סלקשן זה ספנים החשובים, ולונג פורם קוושן אנסרים, שפה זה הספנים שמכילים אינפורמציה לגבי השאלה. ומה התוצאות מראות? אז קודם כמה מטריקות אוטומטיות, אז זה המודל הכי טוב שהיה לנו, עשינו כל מיני וריאציות. קודם כל, מבחינת איכות התשובה, זה בתמצות, כן? זה רק בחלק של התמצות. מבחינת איכות התמצות, ביחס לבייסלנים, לא הייתה פגיעה. כלומר, כל הפייפליין הזה לא הרס את איכות התשובה שלנו, שזה מעולה. לא רצינו לפגוע, לא היה לנו מטרה בהכרח לשפר. מבחינת איכות הציטוטים, הדיוק של הציטוטים, זו המטריקה הזאת, הייתה טיפה ירידה, אבל, וזו נקודה מאוד חשובה, האורך של הציטוטים היה סדר גודל קצר יותר מהבייסלנים. כלומר, גם אם הציטוטים היו קצת פחות מדויקים, ואני כבר אסביר מה אחד הגורמים המרכזיים שגרמו להם להיות פחות מדויקים, אבל גם אם היו טיפה פחות מדויקים, הם היו הרבה יותר יעילים לי בתור משתמש. כי הם היו פשוט סדר גודל קצרים יותר, יש לי הרבה פחות טקסט לקרוא ולעבור עליו, זה פשוט קל יותר לאמת את נכונות התשובה. אחד הגורמים, אגב, אם נחזור רגע לפה, אחד הגורמים שגרמו לפגיעה הזאת באיכות הציטוטים, אגב, זה אנקדוטה, זה שהרבה מהציטוטים, בעצם סוג של המודל ייצר טקסט שלקח קצת מעבר לציטוטים. כלומר, אם נגיד הציטוט היה ג'ורג' בוש, לא יודע מה, ate an apple, ובהמשך המשפט יש גם an and orange, אז הרבה פעמים הטקסט פשוט לקח גם, לא עצר ב-an apple, אלא לקח גם an orange. Okay? ואז עדיין בסוף, לי בתור משתמש, גם אם הציטוט לא תפס בדיוק את התשובה, מה שנוצר בסוף, אני עדיין יכול לראות מאיפה זה הגיע. כלומר, אני עדיין יכול לאמת את נכונות התשובה. אז ראינו שלמרות הפגיעה הזאת, זה עדיין לא באמת כל כך מזיק, כי לי בתור משתמש בסוף, אני יכול לראות כי זה שנייה אחרי מופיע. Okay. אז זה מבחינת תמצות. מבחינת question answering, המצב אפילו עוד יותר טוב. איכות התשובה ביחס לשאלה השתפרה אפילו. איכות הציטוטים השתפרה, ואורך הציטוטים היה שני סדרי גודל קצרים יותר מאשר הבייסלנים, שפשוט בדרך כלל הביאו מסמכים שלמים. כלומר, פה זה בכלל שיפר את הכל, הפיצול הזה. אבל לא הסתפקנו במטריקות אוטומטיות, גם רצינו לראות איך בני אדם מתמודדים, האם הציטוטים שלנו באמת יותר קלים לבני אדם לעיכול. אז לקחנו ככה, אספנו, מי שמכיר, Mechanical Turk, אספנו אנוטטורים, נתתנו להם את הטקסט, שאלנו מה איכות הטקסט, וגם האם הציטוטים באמת אמינים למשפט שנוצר, או שהם חסר בהם אינפורמציה. אז מה שראינו, קודם כל מבחינת איכות הטקסט, גם האנוטטורס, אמרו, אין פגיעה באיכות, האיכות היא בערך אותו דבר, הפלואנסי הוא בערך אותו דבר, ובקוושן אנסרינג, היעילות של התשובה ביחס לשאלה היא אותו דבר, לא הייתה פגיעה, כלומר, הפיצול הזה לא הרס את איכות התשובה. מבחינת הציטוטים עצמם, הדיוק של הציטוטים, זה ראינו, מצב מאוד דומה למה שראינו במטריקות האוטומטיות, קצת פגיעה בתמצות וקצת שיפור בקוושן אנסרינג, אבל הנקודה הכי חשובה זה שהיעילות אכן באה לידי ביטוי. Okay? הזמן הממוצע שלקח לאנוטטורס לבדוק את אמינות הציטוט ביחס למשפט בבייסליין לעומת השיטה שלנו, השיטה שלנו בעצם לקחה לו פי שניים פחות זמן. Okay. שבמצטבר, כשצריך לבדוק כמה וכמה וכמה כאלה, זה מצטבר לכמות מאוד יפה. כלומר, אכן ברמת היעילות זה לקח להם, זה היה הרבה יותר יעיל, הרבה יותר קל לאמת את נכונות התשובה. לסיכום, האטריביושן זה בעצם עוד דרך לשפר ולחזק את אמינות המודלים ולחזק את האמון שלנו במודלים, אבל היעילות של זה בסופו של דבר תלויה באורך של הציטוטים שאני מייצר עם המודל. אם הציטוטים ארוכים מדי זה קצת מאבד מהפואנטה שלו, אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה. אנחנו מציעים בעצם שיטה חדשה
שבאמת מודלים ספורים רק בחודשים האחרונים התחילו להתמקד בעניין הזה. אוקיי, יש לי עוד. אני כבר מסיים, כן. שיטה חדשה שבעצם מביאה לנו ציטוטים מאוד ממוקדים, ובעצם הציטוטים הם גם ביי פרודקט של התהליך. כלומר, זה לא איזו עבודה שאני צריך בדיעבד, כמו שרוב העבודות עושות, בדיעבד למצוא מי המסמכים שהם תומכים בטקסט שנוצר. השיטה בעצם די נכנסת לתתי המשימות, או להתנהגות האינטגרלית של משימות כאלה של Grounded Generation, שזה קודם תבחר את התוכן, ואחר כך תשתמש בתוכן שבחרת לייצר את הטקסט, ולא פשוט לעשות את זה בבת אחת. אנחנו מוסיפים גם איזשהו תהליך תכנון אינטרמידיאט, בשביל בעצם לקבל גם איזשהו מיקוד באוטפוט, להקל על המשתמש ברמת האוטפוט. אנחנו רואים שבאמת אין פגיעה לא באיכות הטקסט, וגם לא בדיוק, או כמעט ואין פגיעה בדיוק של הציטוטים, אבל האורך שלהם הוא סדרי גודל קצר יותר מהבייסליין, כלומר זה הופך את זה להרבה יותר יעיל ושימושי לי בתור משתמש. וזהו, יש עוד הרבה מה לעבוד, להשיג דיוק יותר קטן, יותר ממוקד באוטפוט, ברמה של מתחת למשפט, לעשות אותם יותר נכונים ואמינים עם פחות שגיאות, ובאמת תחום חדש, תחום ש... מאוד יכול לשפר ולחזק את האמינות של המודלים, מעבר לרק להקטין את כמות השגיאות. זהו, תודה רבה.